More tears, my heart is dry. I don't laugh and I don't cry. No, I don't think about you all the time. But when I do, I wonder why. את ללא ספק הכל הכי מיוחד ששמענו כאן. בואי, אני מתרסק שנינו. אני אקח אותך כמה שיותר רחוק. לאילת. או ללונדון. אני לא רואה אותה איתך. אני לא עוזב אנשים. גם אני עוזב את המתבודדים שלי. חלק מהם חיים אצלי בבית. עזבי אותם, הם לא מבינים כלום. בואי אליי. Baby, we'll be all the think of all the stories that... Voice, ראשון ברשת.